אז אנחנו נמצאים על המרפסת ביד חרוצים 4, הבית של בית הספר לתיאטרון חזותי. ממש לפני שנה סיימנו את הסמסטר הראשון, יצאנו לחופשת סמסטר, ואז פרצה הקורונה ובעצם לא חזרנו לסמסטר השני. או בעצם מתחילת הסמסטר השני התחלנו ללמוד את עצמנו מחדש. שזה אולי הדבר הכי מעניין שקרה לבית ספר בשנה הזאת. דברים מדהימים קרו במובן הזה שהצלחנו להסתכל על צורות שהן צורות שהתקבעו לאורך השנים, והן צורות שהיו לנו מובנות מאליהן, כמו מה זה אומר לעשות פינאלה, איך נראות הגשות בבית ספר. באופן אירוני, דווקא בשנה הזאת, אנחנו מתכוננים למעבר היסטורי בחיי בית הספר. אנחנו עוברים לקמפוס חדש לאומנויות ליד ג'רר בחר. זה בעצם קמפוס שנבנה במיוחד כזה טיילור מייד עבור כל בית ספר, ואנחנו עוברים מהקומה הזאת בתלפיות למצב של בניין חדש, חדיש, מחודש מהניילונים. אז זה אומר שבעצם אנחנו נפרדים מאזור התעשייה בתלפיות, שאנחנו יושבים כאן כמעט 35 שנה. אנחנו מאוד מאוד עסוקים באיך מעבירים רוח של מקום. להרגשתי, בית ספר כבר הרבה מאוד שנים נמצא בתנועה, מאזורים מאוד מאוד אקספרימנטליים, כמו שהוא התחיל בשנות ה-80, מאוד שוליים, לאזורים שהם הרבה יותר עכשוויים, ולכן אני חושבת שהמעבר למרכז העיר הוא גם סימבולי במובן הזה של בית ספר מוצא את עצמו יותר ויותר במרכז, במרכז ההתרחשות. נמצאים בבית ספר סם שפיגל. הגעתם אלינו ביום מאוד מיוחד של פתיחת סמסטר ב' אחרי סגר ארוך שבעצם לא ראינו כאן תלמידים הרבה זמן. בית הספר בעצם הוקם כאן, מתחילתו נמצא באותו מקום, באותו בניין. אנחנו אמורים בפברואר לעבור למתחם בתי הספר לאומנויות שנמצא במרכז העיר, ואנחנו כולנו נרגשים ונפעמים להתחיל במקום חדש אחרי 32 שנה, זה יהיה שינוי מרענן. תלפיות היה אזור מאוד מיוחד, כמו שאתה רואה, זה אזור מוסכים שאנשים פה ראו ובאו והתלמידים קיבלו את האזור. הבניין הזה גם כן היה בזמנו איזה מפעל, וכמו שאתה רואה, אנחנו שמרנו פה על ייחוד של גינה יפה כאן ומסדרונות עם פוסטרים והכל, לתת לאנשים הרגשה אחרת שהם נכנסים לתוך הבניין. האמת היא שאולי נתגעגע לאינטימיות, אבל אני מקווה שנמצא שם דברים אחרים במקום החדש.